להודות לכם על עבודה נהדרת, ושמרתם, איך אומרים, גם על הביטחון, גם על הסדר, וגם לכבוד שלנו. אז תודה רבה. אתה רוצה לבעוט? זה נראה לי, זה יותר כדורסל, כן, אבל אנחנו יכולים לכדרר. נראה לי שלפי הגובה של אובמה הוא היה עושה יותר עם הכדור הזה. תודה רבה. אני באמת בהזדמנות הזאת, ראש הממשלה, רוצה להגיד, באמת, להודות לשוטרים המתנדבים, כל הגופים שעבדו איתנו יחד, והרבה, החל משירות הביטחון הכללי, צה"ל, כולם היו שותפים למשימה שהגדרנו את הלאומית. אני חושב ששמחנו לראות שהיא באמת עברה בשלום, והיותר חשוב, שייצרנו פלטפורמה שמהביקור הזה באמת יצאו דברים טובים לעם ישראל. אנחנו מכדררים את הדבר הזה. ועם הדבר הזה נמשיך לכדרר. תודה רבה. תודה. תודה, איציק. ותודה לכם. תודה רבה. תודה.